אנבוקסינג! סרטוני אנבוקסינג הם סרטונים שיחסית קל לצלם והם גם מביאים מלא צפיות. אבל איך עושים סרטון אנבוקסינג שיעניין עוד אנשים חוץ מאמא שלכם? הנה ממש מהר חמשת החוקים לאנבוקסר המתחיל. אנבוקסר, זאת מילה שהמצאתי. חוק מספר 1, תבחרו מוצר מעניין. הזמנתם דובי מאליבאבא? זה קצת פחות מעניין. חשוב לבחור במוצר שאתם תאהבו, שירגש אתכם, אבל גם את הצופים שלכם. כמו למשל, הסמסונג S9 פלוס. חוק מספר 2, אל תחפרו. אז בלי לחפור יותר מדי, בואו נפתח את הקופסה ונראה מה הטלפון יכול לעשות. חוק מספר 3, תאורה. תבחרו מקום עם תאורה טובה כדי שהצופים שלכם יוכלו לראות מה אתם פותחים. ממי, שילמנו חשבון חשמל? מזל שהמחשיב מצלם גם בחושך. חוק מספר 4, תדגימו. נגיד קניתם יוקללי חדש, תדגימו איך הוא מתנגן. קניתם סמסונג חדש? תראו מה הוא מסוגל לעשות. חוק חמישי ואחרון, תדברו על מה שמעניין. אני יכול שעות לדבר על הקופסה או על המטען שזה מגיע, אבל בואו נלך לתכלס, האבטר. רק לצלם. זכר הבא. אני יכול לבחור חולצה ומכנסיים, אבל הכי חשוב, הצבעים בשיער. מושלם! אז זהו להיום, לעוד סרטונים יירשמו לערוץ של סמסונג ישראל ותלחצו על הפעמון כדי לקבל התראה בכל פעם שעולה כאן סרטון חדש. נתראה בסרטון הבא.